זוהי עמדה צבאית נטושה בגבול עם רצועת עזה, כפי שתיעדנו אותה בעין מפריע פעמיים בחודש האחרון. עד לפני מספר שבועות לוחמים פעלו מכאן ליד אתר עבודה להקמת המכשול התת-קרקעי. אלא שחלק מהציוד נשאר מאחור. רשתות הסוואה מקופלות, ארגז עם עשרות כדורי M16, מחלי סולר, מסמכים מסווגים, ציוד מנהלתי ומזוודה עם מערכת טכנולוגית להתראה ממוקדת מנפילת רקטות. אפילו הוראות מפקודת נטישה נשארו על הדלת. החמור מכל, מצאנו בקלסר האדום הזה 20 עמודים של תיק משימה מסווג לגזרה הזו מול מוצבי חמאס ובתי עזה. תחת סיווג סודי מתוארות כאן ההוראות ללוחמים כיצד לפעול בדיוק במצב של חדירות מחבלים, עשרות תדרים מרשת הקשר באוגדה ובחטיבות המרחביות, מיקומים של הכוחות, נקודות ציון של המנחתים, מקרים ותגובות, נהלי פתיחה באש, פרטים על עתודות צהל במרחב, דרכי הפעולה מול חדירת רחפני אויב, הנחיות לתרגולות המבצעיות, רשימות של ציוד מבצעי ועוד. נזכיר, עד לפני פחות משנה הראו כאן שוב ושוב מקרים כאלה של פלסטינים המגיעים לגדר, חודרים את הגבול לזמן קצר, מציתים אש בעמדות צהליות ושווים בחזרה לשטח העזתי. באוגדת עזה הראו בחודש האחרון שתי תקלות חמורות של ירי שגוי מטנקים. דווקא בתקופה של שקט יחסי,